כשהחזקתי לראשונה בידי את שלושת הקלפים שאת הופעתם אנחנו חוגגים היום, וגילוי נאות את אופנם התוודעתי קודם לכן בתור שופטת הדוקטורט של יונתן, עלתה משום מה בזיכרוני השיחה בארץ החיים שתיאר ב-1814 טוביה פדר בסטירה שרק עכשיו זאב הזכיר, בפמפלט שלו שנקרא כל מחצצים נגד מנדל לפין, בן זמנו של פרל, ותרגומו ליידיש של ספר משלי. בשיחה משתתפת חבורה נכבדת ביותר של ראשי המשכילים, מנדלסון, מנשה בן ישראל, לוצאטו, וייזל, אייכל, בריל ובן זאב, הרותחים מזעם על התרגום ליידיש עממית אידיומטית ולא לגרמנית תקינה של אזור פודוליה, ועושים ממנו ומבעליו של התרגום אפר ואפר בלשון אלימה, מוחצת וקטלנית מעין כמות. משום מה, במהרה התחלפה בדמיוני חבורת המשכילים, לא שומעים? חבורת המשכילים המקללים, נמרצות את התרגום ואת בעליו, בחבורה נכבדת ביותר של חוקרים, קורצווייל, רובינשטיין, ויינלס, קלמנוביץ', מרוק, ורסס, כולם חוקרי פרל, המסבים בארץ החיים, ומברכים ומקלסים ומשבחים את יונתן מאיר על שלושת הכרכים שיצאו מתחת ידו. לא אשכח את ההתרגשות שאחזה במורי ורבי חונה שמרוק, אז דוקטור שמרוק, כשסיים ב-1964 את הכנתו לדפוס של כתב יד ביידיש של יוסף פרל, שלא נודע עד אז. כתב היד, ובו הסיפור הפרודי מעשה מעבידת בן מלך, לעומת מעשה מעבידת בת מלך ובנחמן מברצלב, התגלגל כתב היד הזה מטרנופול, עירו של פרל, לספריית ייבו בווילנה, והיה בין כתבי היד שעלה בידי המשורר אברהם סוצקבר להסתיר ולהציל מידי הנאצים, בשעה שסידר בפקודתם את האוספים שבגטו לצורך העברתם לשימור במכון לחקר שאלת היהודים שיסד אלפרד רוזנברג בפרנקפורט. אחרי על אותו ארצה, ולפני שהחזיר סוצקבר את כתב היד לאיבו בניו יורק, הוא הרשה לידידו הניצול גם הוא חונש מרוק, אז תלמיד לתואר הראשון בחוגים ליידיש והיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטה העברית, להעתיק את כתב היד לשם מחקר ופרסום. בהיותי סטודנטית צעירה ועוזרת מחקר מתחילה של דוקטור שמרוק בחוג לספרות יידיש, נפל בחלקי לבדוק ולהקליד אז במכונת כתיבה את כתב היד לפי הוראותיו הפרטניות של מורי. הוא ביקש להעמיד עתקה מדויקת לעילה של הכתוב על המחיקות והתוספות הרבות שבו, שיאפשר לעמוד על לבטיו של המחבר בשעה שקבע את דפוסי הלשון והסגנון ושלא יכביד על הקורא. לשם כך קבע מערכת סבוכה של סוגריים, חצאי סוגריים מרובעים לתיקונים ותוספות בין השיטים, סוגריים מסולסלים לתיקונים ותוספות בשוליים, מרובעים לתיקונים של שיבושי כתיב, משולשים לתיקוני המאדיר ותוספותיו. במבוא המפורט שלו למהדורה הגיע שמרוק מתוך התבוננות מזהירה בפרטים קטנים כגדולים למסקנה שנוסח זה ביידיש איננו מקור אלא תרגום עיבוד של נוסח עברי קודם, ואף שיער את דמותן של הפרטים הללו במקור שאיננו. הידיעה על העבודה המוגמרת עשתה לה כנפיים, הפעימה את קהילת המלמדים והלומדים של המכון למדעי היהדות באוניברסיטה ועוררה ציפייה רבה. לכן החליטו עורכי ציון, הרבעון ליהדות בהיסטוריה יהודית, ובראשם שמואל אטינגר, להקדיש לפרסומה באורך יוצא דופן חוברת מורחבת שלימה של הרבעון. כתב היד נמסר לפוס ועבודת הסידור החלה במרץ. פונקט באותה שעה גילה וזיהה מורה אחר שלי, אז דוקטור שמואל ורסס מן החוג לספרות עברית, לא רק את המקור העברי של אותו מעשה מעבידת בן מלך, אלא כתבי יד עבריים נוספים של פרק המתקשרים אליו, ראשי פרקים ורשימות לספר הזה, בסיפור הזה, חליפת מכתבים בנויה,
בדויה בין חסידים של רבי נחמן מברסלב, וגם השלמה למעשה מעבידת בת מלך של רב נחמן, שרב נחמן התיר אותה בלא סיום ברור. חשבתי לעצמי, עוד מעט כעת תופיע מהדורת שמרוק של הסיפור בגיש, כולם ילקקו את האצבעות, ובבוא היום, כשתופיע מהדורת ורסס של הסיפור העברי, יהללו כולם את תמונתו של שמרוק, שידע מראש מה יהיה כתוב במקור העברי מבלי שראה אותו. אבל שמרוק עצר תכף ומיד את ההדפסה, ופנה לתכנן יחד עם ורסס מהדורת דו-לשונית משותפת. את הרעיון שלי דחה בכעס ושאט נפש. פרודיה שפרל העמיד בעברית וביידיש לסיפור של רב נחמן, שנתפס בציוויו המפורש בשתי הלשונות גם יחד, חייבת להיות אור אך ורק בדרך זו ובה בלבד. אחרת יהיה זו בגידה בכוונתו וזיוף רצונו של המחבר, ופגיעה קשה ביסוד הפרודי. למדתי אז לקח חשוב מאוד על יושרה במחקר, וזכיתי לעבוד עם שני מוריי בהתרגשות מתמדת ובהנאה רבה, למרות תסבוכת הסוגריים, על כתבי היד האלה של פרל שנשארו גנוזים ועלומים בימי חייו, וניצלו דווקא בצוק העיתים, האחד מגטו וילנה הגובע ואחר מבית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי עד נצור על הר הצופים. במשך השנים המשיכו שני מוריי ואימם חוקרים רבים אחרים לתרום, מי פחות ומי יותר, לחקר יצירתו הענפה של פרל, ובראש וראשונה לחקר חיבורו המרכזי מגלה תמילים, שראה עוד בווינה בשנת 1819, נתפס עוד פעמיים בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-19, והגיע אלינו, כמו שסיפר חיים בר, תלמידי הספרות באוניברסיטה העברית, בדפוס צילום מוגדל של המהדורה הראשונה, בהוצאת מפעל השכפול, זה האקדמון של אז, שהופיע בסביבות 1960. מגלה תמירים שהוא בלי כל ספק אחת היצירות המורכבות, החריפות, המרתקות, המתוחכמות והשמונות, ולא היו לי עוד שמות תואר, ויותר בספרות העברית החדשה, זכה מאז הופעתו לדיון מחקרי רב ומגוון ברבים מהיבטיו, בעיקר במודלים האפשריים לסוגתו האפיסטולרית, שמענו משהו על זה, במקורות הספרותיים שהשפיעו על מחברו ועל דרכי ייצובו את חיבורו, וכן בשורה של מחקרים נקודתיים העוסקים בתופעה, מוטיב, דמות, אירוע או מעשה מן השפע הרב העולה מן החיבור הזה. היו גם ניסיונות חשובים ומוצלחים לחשוף את הדברים, את הרבדים השונים של היצירה, לגלות את המסתתר ברמיזותיה ולפנח את שמות האנשים והמקומות המוצפנים בה. אולם כל אלה, כפי שמלמדת עתה עבודתו של יונתן, לא היו אלא צעדים ראשונים, חשובים אך מוגבלים, שלא הייתה בהם לא התבוננות כוללנית רחבה ומעמיקה ביצירה בשלמותה, לא ירידה פרטנית לעומק הסבך המורכב של ענייניה, ולא התחקות מתאימה ומספקת אחרי משמעותה. עכשיו מונחת לפנינו בשני כרכים המהדורה הביקורתית המוארת והמבוארת להפליא של יונתן מאיר. היא מושתתת על קריאה צמודה של החיבור כולו, שכוונתה להבין אותו בשלמותו על סמך פירוש מדוקדק של כל פרט מכתב. ההערות והביאורים מלווים גם את הטקסט, גם את ההערות המרובות של המחבר עצמו, הבאות להצביע על מקור דבריו בשורה ארוכה של כתבים אחרים. מערכת ההסברים מעירי העיניים של יונתן הולכת וחושפת לנגד עינינו את מסתרי הטקסט בכל הרמות בזה אחר זה. מילים וביטויים שמקורם ביידיש, בלשון סלאבית או בלשון לועזית אחרת, מוצאים את פירושם המדויק, הזורה אור גם על הנאמר וגם על הטבעו הלשוני של הטקסט. שמות הדמויות הפועלות בחיבור ושמות המקומות הנזכרים בו שהמחבר טרח להצפין היטב במגוון דרכי גמטריה ורמיזה, זוכים לפענוח קפדני ומנומק, ובעקבותיו לזיהוי הנושאים אותם ולהבנות מקומם ותפקידם במציאות ההיסטורית של החיבור. רעיונות ומונחים סתומים זוכים להעברה ולביאור. המקורות הספרותיים של המחבר, בין אם הוא ציין אותם במפורש, בין אם לאו, נבדקים בקפידה אחד לאחד,
וזוכים בנוסף לכך לדיון מפורט גם בגלגוליהם בכתבי פרל שראו אור, ובאלה התמונים עדיין בכתב יד בארכיונו, וגם במקבילות שלהם ובתגובות עליהם בספרות החסידות והשכלה בת הזמן, הן בעברית הן ביידיש. לטיפול דומה זוכים מוטיבים דימויים ופרטים סיפוריים, ציטוטים ופירושי פסוקים, ניבים וביטויים למיניהם. לעתים קרובות מקבל הדיון ביסודות הללו בהערות המאדיר גוון של אנתרולוגיה ואף של קונקורדנציה, המאפשר להבחין בתנועות ובגלגולים שלהם ביצירה הספרותית, לא רק בימיו של פרל, אלא גם בזו שקדמה לה ובזו שבאה אחריה. הערות יונתן המאדיר כוללות גם השפעות מאלפות בין הנוסח העברי של ספר מגלה תמירים, שהוא הטקסט המהודר שלפנינו, ובין נוסחו ביידיש שהתגלה ופורסם שנים רבות אחרי מות מקבות. מאחורי קריאתו החדשה של יונתן מאיר בספר מגלה תמירים עומדת בקיאות נדירה בכל כתבי פרל הזמינים בדפוס המכתביה, ובפרטי המחקר על פרל ויצירתו גם הנידחים ביותר. מתלווה אליה בין היתר התמצאות מצוינת בספרות היהודית בעברית וביידיש של העת החדשה, בפרטי פרטיו של הפולמוס בין החסידות וההשכלה על מגוון ביטויה וגם במציאות ההיסטורית וגם במדיון הספרותי, בגווני הניסוח הדקים ביותר של המחלוקת הרעיונית כהופעתם בכתביהם של בני זמנו של המחבר, חסידים ומסכימים כאחד. ההסברים הפירושים והפירושים עתירי הידע שזורים גילויים וחידושים מהירי עיניים ההולכים ומסילים שכבה אחר שכבה, שיטת הבצל, את הצעיפים שבהם טרח פרל לעטוף את ריבו. לפנינו מהדורה ביקורתית לתפארת, אם לא למעלה מזה. היא מעמידה את החיבור כולו ואת העניינים המרכיבים אותו בהקשרם ההיסטורי, היא חושפת את המבנה הכפול והמורכב של היצירה ומובילה להבנה מלאה וכוללת של העלילה העיקרית ושל עלילות המשנה. מתבהרים בה היטב טבען ומשמעותם של נושאי הלהג, היסודות הפרודיים והעוקץ הספירי התלונים בה. יונתן מפנח את מסתרות החיבור, מפצח את צפניו, חושף את רבדיו השונים ומסיר מעליהם את ההסברות. תקצר היריעה מלמנות את מעלותיה של המהדורה שלפנינו. רבה ונכבדת מאוד תרומתה מחד גיסא לתולדות התקופה, להכרת עולמה הרוחני, להתוודות לדמויות הפועלות בה ולמעשיהן, ומאידך גיסא לתולדות הספרות העברית החדשה במזרח אירופה, ולהבנה מעמיקה ומאלפת של אחת מצירות המופת הבולטות בה. עד כמה שידוע לי, לא זכה עד היום כל חיבור מן הספרות העברית החדשה למהדורה מוארת ומבוארת מעין זו, ואף לא במהדורה דומה לה, באיכותה, ברמתה, בעומקה או בהיקפה. המהדורה שהעמיד יונתן היא אות ומופת למחקר רב צדדי ומגלה עיניים בכל טקסטים שסבוך ומורכב ככל שיהיה. ועדיין לא אמרתי דבר על הכרך השלישי. אני כתבתי בדוח שלי כשופטת שאני חושבת שיונתן הגיש לנו שני דוקטורטים. אחת הוא המהדורה ואחת זה הפרק שאני מדברת עליו עכשיו, שנקרא חסידות מדומה, עיונים בכתביו ובספירים של יוסף פרל, שמתלווה למהדורה ומשלים אותה. המבוא מסכם את תולדות המחקר בכתבי פרל בכלל, בוחן את סוד הקריאה הכפולה בהם, ומתחכה אחר דרכי הצפנה שמחר. פרקי עיון העוסקים בהיבטים שונים של יצירת פרל והקשריה, בסוגת השבח החסידי, בהיווצרותם של ספרים קדושים ובספרים קדושים, ובחיבורים שהעמידו לעומתם המשכילים, במערכת היחסים המורכבת בין פרל ואחד מחשובי האדמו"רים של גליציה, בניתוח מדרש השמות שבספר השני של פרל, בוחן צדיק על טבעו ומשמעותו, ניתוח המשמש תשתית לקריאה החדשה של הטקסט הזה. לספר מגלה תמירים נוגעים ישירות הפרק המנתח את היצירה לאור מבצעי פענוח מדרש השמות שבו, והפרק אדם בהתקדמותו של הספר ובהשפעתו על היצירה הספרותית בעברית ובאידיש לאורך המאה ה-19. למהדורת ספר מגלה תמירים של יונתן, שהיא כשלעצמה הישג מחקרי נדיר, יש גם ערך מוסף גדול ורב חשיבות.
חזקה עליה שתדרבן מחקר חדשני בתחומים הרבים שהיא נוגעת בהם. כבר עכשיו מעידים על כך מכאן מחקריו המצורפים אליה של יונתן עצמו, ומאידך המסה המרתקת ברחבת היריעה של דן מילון המופיעה כחריד דבר למדוע. היא מעלה שאלות יסוד על המהות המנחה את עיצובו הסיפורתי של ספר מגלה תמירים, ומציע להם תשובה עקרונית. בהתעניינות שלי ביצירתו של פרל תופסת עד היום מקום מרכזי השאלה מדוע מכל היצירות הרבות שהגיעו לידינו בשני נוסחים מקבילים, עברית ויידיש, מראשית ימיה של ספרות יידיש ועד ספר מגלה תמירים, כלומר במשך כ-380 שנה, רק לגבי חיזור כיבור זה אי אפשר לומר במידה גדולה או קטנה יותר של ביטחון שהנוסח ביידיש נשמע יותר טוב. מגלה תמירים העברי נשמע, נקרא, זורם, נקלט ומעלה הרבה הרבה יותר מנוסחו ביידיש. המהדורה של יונתן, המנגישה את היצירה המופלאה הזאת גם לציבור הרחב, נותנת בידו ובאוריו מהירי העיניים ללשונו של פרל על שימושי הרכיביה ומקורותיה רבים מן הכלים הדרושים להתחקות אחר הפתרון לחידה הזאת ולבחינת הפתרון שמציע לדן מילון. אוסיף ברשותכם רק שתי מילים על יונתן המנץ' שליווה באהבה ובנאמנות, בעדינות, בטקט ובמסירות אין קץ את פרופסור שמואל ורסס שלא נמנע עם הוריו באוניברסיטה בחודשים הארוכים הקשים שקדמו למותו, הקדיש הרבה מזמנו ומרצו לארגון לזכונו ולשימונו, וטיפל בחיבוריו ובהוצאתם לאור גם אחרי פטירתו של החוקר הדגול שקדם לו בחקר פרל. ולא נותר לי להברך את יונתן ולאחל לו ברכה והצלחה גם בהמשך הדרך, ולנו שימשיך לגלות לנו תמירים.